מתקרבים בעזרת השם רבותיי חג השבועות. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני לאמור. הר סיני זה אפילו לא 1% מכל המדבר. למה קוראים למדבר הזה מדבר סיני? אם הר סיני הוא כזה קטן יחסית לכל המדבר, למה מדבר סיני? וידבר השם משה במדבר. איזה מדבר? המדבר, מדבר הגדול. כל המדבר הזה רבותיי לא שווה כלום. מה עשה אותו למשהו חשוב? הר סיני. למה? כי עליו ניתנה התורה. כל העולם לא שווה בלי תורה. בלי השיעור שאתם באים היום, כל העולם כולו לא שווה כלום. לולא בריתי יומם ולילה, לולא התורה הקדושה שנקראת ברית של הקדוש ברוך הוא, שעסקו בה יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. כל העולם נחרב. מי מחזיק את כל העולם? התורה שקיבלנו, משה קיבל תורה בהר סיני. לכן זה נקרא מדבר סיני על שם הדבר העיקרי שהיה בו, הר סיני. הר סיני היה קדוש. היום הר סיני קדוש? לא קדוש. יש שם בדואים, כל מיני תיירים, עולים, חוזרים, אין שום קדושה בהר סיני. יש הר אחד, עד היום הוא קדוש. תודה רבה. הר המוריה. למה הר המוריה קדוש עד היום והר סיני היום אין לו שום קדושה? פה ירד הקדוש ברוך הוא על ההר וירד אדוני בענן והתייצב עמו שם. הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני. כל ההר עשן כולו, משה רבנו זוכה לקבל את התורה בהר הזה. למה אחרי שנגמר מתן תורה, הר סיני חזר להיות הר חולין לכל דבר. והר המוריה עד היום קדוש. אסור להיכנס להר הבית. כך פסקו גדולי ישראל האמיתיים, אסור להיכנס להר הבית עם נעליים, בלי נעליים, עם מקווה, בלי מקווה, לא נכנסים היום. למה? ככה. יש מי שרוצה להתיר, הגדולי ישראל פסקו לא להיכנס. נגמר, לא נכנסים. עד שבעזרת השם יבוא מלך המשיח, יעזע עלינו אפר פרה אדומה, יטהר אותנו, נוכל להיכנס בעזרת השם להר הבית. בינתיים כולנו טמאי מתים, אסור להיכנס. למה? מה קרה? למה ההר הזה כזה קדוש עד היום? בהר סיני לא היה שום הקרבה מצד ההר הזה לקבל את התורה. השם עשה בחירות, מי מוכן לקבל את התורה? הר סיני נבחר, כי הוא היה הכי ענב, הכי צנוע, נמוך, קיבל את התורה. איזה מסירות הוא עשה כדי לקבל את התורה? כלום. בהר המוריה מה היה? אברהם אבינו מקבל הוראה, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, ועלהו לעולה. איזה מסירות. לקחת בן יחיד, לשחוט אותו בהר המוריה, איזה הקרבה הוא עשה מצד עצמו. אדם שעוסק מסירות למען הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא משאיר את זה לדורי דורות. עד היום הר המוריה הוא קדוש. הר סיני נגמר מתן תורה, חזר להיות בחזרה, הר חולין לכל דבר. כל אחד רבותיי מאיתנו יש לו קשיים. כמה שהקשיים שלך יותר גדולים, הקדוש ברוך הוא יותר נותן לך חותמת לדורות. אתה הקרבת למעני. אני חייב לך. בעולם לא נשאר חייב לאף אחד כלום. עשית הקרבה, תקבל. וזו הסיבה שקיבלנו את התורה בהר סיני. למה דווקא בהר? כי השם רוצה שתעלה. לא נביא לך מקום מישור ישר. תעלה, תתחיל לעבוד, תעשה מסירות נפש, תעשה הקרבה, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך את מה שצריך לקבל. אם לא, לא תקבל שום דבר. כל חג יש לו את הסמל שלו. מה מסמל את פסח? מצות. מה מספל את סוכות? סוכה, לולב, ארבעת המינים, נכון? חנוכה, חנוכיה, פורים, מגילה, כל חג יש לו את הסמל שלו. מה מסמל את שבועות? מה הסמל? מאכלי חלב? לא חייב לאכול מאכלי חלב. אוכלים מאכלי חלב, מי שרוצה, למה לא מנהג טוב, חלב בגימטריה 40, כנגד 40 יום שמשה רבנו קיבל את התורה. חלב גם כן, למה אוכלים חלב? מהמשנה ברורה, כי לפני מתן תורה היו אוכלים בשר בלי שחיטה. לוקחים שקים, מכניסים בנחיריים של הבהמה, חותכים אותה, זה נקרא בשר נחירה. נוחרים אותה, חותכים אותה, חיה, מהנחיריים, אוכלים. קיבלו את התורה, גילו שהאוכל הזה טרף, אסור לאכול אותו, אז כל האוכל הזה זרקו אותו, כל הכלים טרף, מה אכלו? מאכלי חלב. לכן אוכלים מאכלי חלב,
בגלל שלא היה מה לאכול במתן תורה, אז אכלו מאכלי חלב, גם אנחנו אוכלים מאכלי חלב. יותר חובה לאכול בשר מאשר לאכול חלב. כי התורה אומרת ושמחת בחגיך, אחד החגים שצריך לשמוח בהם, מתי זה? חג השבועות, לפי כל הדעות. בגמרא יש מחלוקת בין רבי יהושע לרבי אליעזר, האם ביום טוב חציו לכם או חציו לשם. יש אומרים או כולו לשם או כולו לכם. ויש אומרים חציו לכם, חציו לשם. ההלכה מה נפסק? חצי חצי. חצי תלמד תורה, חצי תאכל. בחג השבועות כולם מסכימים שמה צריך לעשות? חצי גם לכם, תשמח בחג הזה. חג שקיבלת בו תורה, לולא אותו היום, אמר רב יוסף, לולא אותו היום שקיבלנו את התורה, כמה יוסי יש בשוק? מלא יוסי. מלא. יוסי פלאפל, יוסי שטיחים, יוסי ביטוחים, נכון? יופי. אבל יש אחד קוראים לו רב יוסף. למה הוא זכה להיות רב יוסף? כי הוא למד תורה. מצווה לאכול בשר ולשתות יין מחג השבועות יותר מכל החגים. אז מה מסמן את חג השבועות? מה? זה שערים כל הלילה? כל הלילה אתה יכול להיות ער כל הלילה. ואם לא היית ער כל הלילה, לא קרה כלום. למה לא עושים סמל מיוחד למתן תורה? אומר הרב"ק שידורון, זכר צדיק לברכה. מתי אתה עושה תזכורת, איציק? מתי אתה עושה תזכורת בטלפון? שאתה רוצה לא לשכוח משהו, שאתה יכול לשכוח אותו, אתה עושה תזכורת, נכון? תזכיר לי מחר לעשות ככה וככה. אבל מישהו פה צריך להזכיר לו לאכול? יש כאלה שוכחים כמה שהם אוכלים, שוכחים מה שאוכלים, מאור שאוכלים. לא צריך להזכיר לך את זה כי אתה אוכל כל הזמן. איליק צריך להזכיר לך לקום בוקר לעבודה? לא, אתה כמו שעון. למה? התרגלת לזה, נכון? זה החיים שלך. תורה לא צריך תזכורת. פסח צריך תזכורת. מצה, סוכות, סוכה, שבועות, להזכיר לך תורה, אין מה להזכיר. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. זה החיים שלנו, בלי תורה אתה מת. אדם בלי תורה זה כמו דג בלי מים. מה שווה דג בלי מים? כלום. אדם שלא לומד תורה, בן אדם מסכן. אדם שלא לומד תורה, כותב מרן החידה, זה כמו אדם שלא הניח תפילין. יום שעבר עליך בלי תורה, זה כמו יום בלי תפילין. יעלה על הדעת שאדם לא יניח תפילין ביום? אומר הרב, אותו דבר לא יעלה על הדעת שאדם לא יבוא לשיעור תורה ביום. או לא ילמד בבית איזה הלכה, איזה משהו, מוסר. יום בלי תורה זה יום בלי תפילין, בלי קרבה לקדוש ברוך הוא. כותב רב חיים פלאג'י. כמה אדם יכול להיות שקרן כל יום בפני הקדוש ברוך הוא? מי שיתפלל ערבית, ומי שלא יתפלל ערבית, עוד מעט יש ערבית אחרי השיעור בעזרת השם, אנחנו אומרים, אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים אותנו, לימדת. הבאת לנו חוק, משפט, התורה הקדושה. מה ההמשך? על כן, בשוכבנו ובקומנו, מה נעשה? נשיח בחוקיך, בחוק הזה התורה, נדבר איתה כל הזמן. ולא רק זה, ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך, ובהם נהגה יומם ולילה. איזה לילה ואיזה יום? על מה אתה מדבר בכלל? ובהם נשמח ונעלוז. לא ראיתי אחד למד תורה ככה, ראיתי אחד רואה משחק, הכניסו גול, איזה צעקות, איזה שמחה, יש אלוקים. הכנס גול. אבל הוא לומד תורה, תראו יום שישי בין לבית הכנסת, אם הרב טיפה מעריך, כולם מזכירים לו את ההלכה שנקראת תורח ציבור, ומזכירים לו שיש להם שעון, ומזכירים לו עוד הרבה דברים. מה קרה? יש שעון, כתוב בלוח ערבית בשעה 8:15, כבודו לא יעריך. נכון? אבל אם יש מחצית שנייה, והערכה בכדורגל, איזה יום, אותו יהי שם, אין תחנון. מה קרה? היה הערכה, עוד כמה דקות משחק, עוד זה, איזה יופי. האם אתה שמח שאתה אוכל גלידה, כמו שאתה שמח שאתה בא לשיעור תורה? יש גלידה של הצדיק הזה איפה? בן, יש לו גלידה בד"ץ, של גולדה. בד"ץ, גלידה מיוחדת, זה לא פרסומת. אתה מפריע באמצע הפרסומת, כן.
גלידה מיוחדת. אתה אוכל גלידה של גולדה. מה אתה מברך? שתי ברכות. ברכה אחת שהכל, ברכה שנייה שלא ייגמר לעולם, נכון? זה גלידה, לאט לאט, מתענג עליה, נגמר, נגמר, חבל שנגמר. שיעור תורה, אתה אומר חבל שנגמר השיעור, ברוך השם נגמר, יאללה, עשינו את שלנו, הולכים הביתה. אומר רב חיים פלאג'י, אתה אומר, ובהם נהגה יומם ולילה ונשמח ונעלוז, איפה השמחה שלך בתורה, איפה? איפה אתה נרדם? באוכל או בשיעור? שיעור. תראו לי אחד נרדם באוכל. תלכו לאולם, תסתכלו, 1,000 איש. תראו לי אחד נרדם שהוא אוכל. לא מדבר על משתמשים. נורמלי עכשיו. מי נרדם? הוא שקוע, הוא קל עצמותיי, תאמר נמי כמוך, איזה עוף, איזה פרגית, נלחם שם. כתוב בזוהר, זמן אכילה, זמן מלחמה, זה זוהר הקדוש. כשאדם אוכל, הוא נלחם עם היצר הרע שלו עכשיו. או שהאוכל אוכל אותו, אם הוא לא כיוון נכון, או שהוא אוכל את האוכל. יודעים מה זה? מפחיד. מי היה כהן 80 שנה? יוחנן כהן גדול. 80 שנה כהן גדול. בגיל 30 הוא התחיל להיות כהן גדול, בכמה הוא היה? בערך 110. בגיל 110 יצא לתרבות רעה, נהיה אפיקורוס. כופר. עושה הפגנות בקפלן. זה בגיל 110. שואל הארי הקדוש, אדם שנכנס 80 פעם לקודש הקודשים ויצא בשלום. לא היה דבר כזה בהיסטוריה. היה לפניו, היה שמעון הצדיק, אחריו היה שמעון הצדיק, 40 שנה. זכה, לצאת ולהיכנס. זה 80 שנה כהן גדול. איך נהיה אפיקורוס? אומר הארי הקדוש, הוא היה אוכל הרבה קורבנות, נכון? כהן אוכל הרבה קורבנות. הוא לא אכל לשם שמיים. אכל בשביל התאווה שלו, וזה מה שגרם לו עם השנים להגיע למצב של כפירה בקדוש ברוך הוא. כי האוכל אכל אותו, הוא לא אכל את האוכל. הוא לא אכל לשם שמיים, האוכל אכל אותו. מבינים? אדם שאוכל, אתה אוכל. אתה אוכל שיהיה לך כוח ללמוד תורה, או שאתה אוכל בשביל התאוות שלך. אכלת בשביל שיהיה לך כוח ללמוד תורה לבוא לשיעור, כל האוכל שלך נהפך להיות קורבן. אדם שהוא עם הארץ, הגמרא אומרת, אסור לו לאכול בשר. כי הבשר הוא בדרגה מסוימת. עם הארץ שלא לומד תורה, הוא מעלה אותו, מוריד אותו מדרגה מסוימת לדרגה פחות. אדם שלא לומד תורה, הוא מעלה את הבשר מבהמה לעשות אותו בן אדם. לכן תלמידי חכמים אוכלים בשר. עם הארץ לא תאכל בשר. כל הבריאה נבראה בשביל אלה שלומדים תורה. אתם. אתה בא לשיעור תורה, אתה זוכר עכשיו להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, בקרבה הכי גדולה שיש. 3 דברים נקראים אחד מהם, הקדוש ברוך הוא, ישראל והתורה. זה מאחד אותך. חסר אחד מהדברים האלה, חסר באיחוד, בקרבה. אדם שלומד תורה, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. איך אתה יכול להיות דבק בשם? הוא מאש. התורה גם אש. הלא כל דברי כאש, נאום השם. אתה לומד תורה, אתה נהיה דבק בקדוש ברוך הוא. עכשיו אני רוצה לספר לכם רבותיי, קראנו השבת פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, מה הקדוש ברוך הוא מבטיח? הכל. יהיה לכם גשם, פרנסה, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם, ואין טילים מחותים, אין מחריד, אין מי שיפריע לכם, אף אחד לא יפחיד אתכם, כלום. ורדפו מכם 500, איליק, אתה זוכר? לפני 30 שנה, יהודי אחד, כמה ערבים מבריח? מלא, נכון? 6 הימים? כמה זמן היה מלחמת 6 הימים? 6 ימים, יפה מאוד. מה קרה לערבים? ברחו, ידיים למעלה, רגליים למטה, ברחו, פחדו. ורדפו מכם 500, ו100 מכם רבבה ירדופו. 100 מרדפים אחרי 10,000 ערבים. למה? אומר רש"י, אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. אם אתה לומד תורה, בעמל, אבל מה זה בעמל? קשה לך, אתה אחרי יום עבודה איליק, אתה גמור. אם לא קשה לך, מה חוכמה? קשה לך, ואתה אומר להירדם, ואתה מתאמץ, ולומד תורה בעמל, אומר הקדוש ברוך הוא, תלך לישון בשקט, הפרנסה תבוא עד אליך, לא יהיה חסר לך כלום. ואם לא תשמעו לי, אומר רש"י, ואם לא תהיו עמלים בתורה, 42 כללות קראנו השבת, שילך על שונאי ישראל, השם ירחם. היה אחד מגדולי עמי הארצות שהיו בעולם.
קראו לו רבי עקיבא. עם הארץ. רבי עקיבא. עם הארץ. אם ייתנו לי תלמיד חכם, אנשך אותו כמו חמור. גמר מסכת פסחים, דף מ"ט. שונא תלמידי חכמים, כי הוא חשב שתלמידי חכמים מתגאים על הציבור. תופסים גובה כביכול. שונא תלמידי חכמים. והנה הוא הלך להיות רועה צאן, זה גמר מסכת נדרים בדף נ', הגמרא מספרת, הלך להיות רועה צאן אל אחד העשירים הגדולים שהיה בירושלים, קראו לו כלבה שבוע. שכל מי שהיה נכנס אצלו רעב כמו כלב, היה יוצא שבע. מה זה רעב כמו כלב? כלב 3 ימים יכול לא לאכול. יכול להסתדר בלי אוכל. נכנסת לכלבה שבוע רעב, אתה יוצא שבע. הייתה לו בת, קראו לה רחל. היא ראתה את רבי עקיבא, שהוא מהו? צנוע וענב. יש לו מידות טובות. מה זה מידות טובות? לא צועק, אין לו תלונות על אף אחד, תמיד מחייך, תמיד טוב לו, יהודי טוב. בא לאבא שלה, אמרה לו, אבא, אני רוצה להתחתן. אמר לה, עם בן של איזה רב? אמר לו, לא, בן של ערבי. מה בן של ערבי? כן, אבא שלו קוראים לו יוסף. יוסף. רבי עקיבא היה בן של גרים, אבא שלו היה יוסף, קראו לו. אחרי זה התגרה, קראו לו יוסף. אמר לה, תגיד, את נורמלית? את רוצה להתחתן עם הרועה צאן הזה? אבא שלו ערבי? פעם הבאה מדברת מילה אחת נוספת, אני זורק אותך ואותו מהבית. מה עשתה? הלכה, התארסה לו בפני 2 עדים. לקחה 2 עדים, טבעת, הרי מקודשת לי, זה נקראת מאורסת. היא עדיין לא אשתו, מאורסת. אסורה לכל העולם, ואסורה גם עליו. באה לאבא שלו, לאבא של אבא, הנה טבעת. על המקום זרק אותו ואותה מהבית, ונדר נדר, שהיא לא תקבל כלום מהירושה שלו. כלום. הלכו התחתנו בעולמי החוף. בחוף. כן? שם עשו חתונה, הלכו אחרי זה לבית מלון האסם, איפה שיש את כל החציר של הבהמות, ושם הם גרו. בבוקר רבי עקיבא מוציא לשתות הקש מהשערות, היא מוציאה לו מהזקן. זקנים ככה היו חיים. לילה אחד, מגיע אליהו הנביא, דופק להם בדלת, שלום, נולד לי ילד, אני צריך קצת קש, אין לי איפה לשים את התינוק, אפשר קצת קש? אמר לו רבי עקיבא, כך, בטח, נתן לו חבילה של קש, ואז אמר לאשתו, תראי איזה עשירים אנחנו, אין לו קש לשים את התינוק, לנו יש, ברוך השם, בשפע, אולי נפתח גמח קש, למי שרוצה, בעין טובה, ניתן לו בעין טובה. איך רבי עקיבא קיבל את זה? הוא לא ראה פה משהו לא טוב, מה הוא ראה? משהו טוב. אני ברוך השם עשיר, לא חסר לי כלום. והוא אומר לי, אשתו עוד משהו. אשתי, אני מבטיח לך, בעזרת השם, אני אהיה עשיר גדול, אני אקנה לך ירושלים של זהב. זה היה תכשיט הכי יקר שהיה בזמנו. זה היה תכשיט מזהב, דומה לירושלים, רק עשירים נדירים היה להם את זה. אין לבן אדם הזה כסף לקנות לארטיג מגנום, הוא אומר, אני אקנה לך ירושלים של זהב. למה? מה רבי עקיבא ראה? רק טוב. הוא לא ראה שהוא סובל, הוא לא ראה שלא טוב לו, יהיה לי טוב, ועכשיו טוב, והכל טוב. יפה מאוד. אמרה לו, ככה אתה רוצה לשמח אותי, לך תלמד תורה, כולם מכירים, הוא הלך ללמוד תורה 12 שנים, חזר, היה להם שכן רשע, בא לאשתו, אמר לה, תאמיני לי, אבא שלך צדק, שזרק אותך מהבית. לא שמעת לו. הנה, בעלך עזב אותך אלמנה 12 שנה, לא שולח לך כסף, לא בא לבקר אותך, תאמין לי, מגיע לך. אמרה לו, אני שמחה, הלוואי שבעלי ללמוד תורה עוד 12 שנה, שמע את זה רבי עקיבא, עשה רוורס, חזר לישיבה עוד 12 שנה. למה הוא לא נכנס להגיד שלום? 12 שנה, לא ראה את אשתו, זאת אומרת 12 שנה, נראה פה מישהו מאחר היום, 12 דקות. 12 דקות, דוד. דקות, לא שעות. מהשב"כ, איפה היית? עם מי אתה מסתובב? בוא נריח אותך. מה אתה עושה? איפה אתה עולה? 12 שנים, הוא לא נכנס להגיד שלום. הוא ידע אם אני נכנס להגיד שלום, זה כבר לא יהיה אותו דבר כמו שאתה לומד ברצף. 12 ועוד 12 זה לא 24. נכון או לא? זה 24 לא. זה לא 24. אם דוגמה בקומקום חשמלי צריך להרתיח אותו 10 דקות. קומקום מלא 10 דקות. יש סמבר כזה גדול. 10 דקות עד שהוא רותח. הדלקת אותו 5 דקות,
חיבית. התקררו המים, הדלקת עוד 5 דקות. זה ירתח עכשיו? לא. חיבית עוד הפעם, תדליק עוד 5 דקות, כמה תעשה כל היום? 5 דקות, 5 דקות, 5 דקות, 5 דקות, תישאר עם מים קרים. 12 ועוד 12 זה לא 24. שזה רצוף, זה נהיה רבי עקיבא. הלך ללמוד תורה, חזר אחרי 24 שנה, עם 24,000 תלמידים, כל העיר רצו לקבל את פניו, אשתו גם כן יצאה לקבל את פניו, היא באה עם סמרטוט בגד שלבשה אותו 24 שנים. היא לא החליפה בגד, זה מה שהיה לה. היא באה לקבל את פניו, אמרו לה השכנות, בוא ניתן לך בגד יפה, גדול הדור מגיע. אמרה להם, בעלי אוהב אותי בבגדים האלה, הוא יודע, הבגדים האלה, הם גרמו לו להיות גדול הדור. אם הייתי הולכת עם בגדים אחרים, הוא לא היה זוכה להיות גדול הדור. אני הסתפקתי במועט, בגלל זה הוא זכה להיות גדול הדור. באו לשם, חמיב מגיע, כלבה שבוע, שמע שהגיע גדול הדור, אמר ילך אליו, יגיד לו שיעשה לי התרת נדרים. בא אליו, כבוד הרב תעשה לי טובה, הבת שלי מסכנה, תראה, מסכנה גלמודה, בעלה, תאמין לי איפה נפלה, לא יודע, אמרתי לה תחתני איתו, לא שמע לי, הנה תראה מסכנה, השאיר אותה ככה, טמבל הזה. אמר לו, מה עשית? אמר לו, נדעתי נדר שהוא לא יקבל כלום, היא והוא לא יקבלו כלום. אמר לו, אם היית יודע שהוא תלמיד חכם, היית נודר את הנדר? אמר לו, אם היית יודע שהוא יודע א' ב' לא הייתי נודר את הנדר. זה בור ועם הארץ, אני אומר לך, אני מכיר אותו. אמר לו, אני החתן שלך. אתה החתן? אמר לו, אני החתן. אם אתה החתן, אז אני נותן לך חצי מהנכסים שלי. באותה שעה אומרת הגמרא, רבי עקיבא נהיה מיליארדר. מקש, תבן, נהפך להיות מיליארדר. זה רק ההתחלה. מספרת הגמרא, יום אחד היה גוי, קראו לו טרונוסטרופוס, הוא היה מקורב למלכות, וכל פעם שרבי עקיבא והוא היו נפגשים אצל המלך, המלך היה שואל שאלה, רבי עקיבא היה עונה ומפיל את טרונוסטרופוס הזה. תמיד הוא יוצא כזה מופסד, הגוי. יום אחד בא לאשתו בוכה, נמאסתי רבי עקיבא הזה, כל פעם מפיל אותי, כל פעם עושה לי בושות. אמר לו, מה הבעיה? אני אחטיא אותו. אלוהים של אלו, שונא זימה, תן לי רשות, אני מחטיאה אותו, ואתה תראה, הוא יעוף מפה ואתה תעלה על גל. גוי תמה מלוכלך. אמר לה, לכי, תחטיא אותו. בא עם בגדים שמשמור למינים ולמלשינים. אל תהי תקווה. בא לשמה, ראה אותה רבי עקיבא, ירק, בכה וצחק. אמר לו, מה אתה יורק? אמר לה, אני יורק, טיפה סרוחה, את באה להחטיא אותי? תפייה עלייך, מה את סירחון? מה את באה להחטיא אותי? לפי המקובלים, ככה מביא מרן יחידה, שיש קרי, זה אותיות ריק. שאדם עולה לו רוק, שהוא רואה אישה, יירק את זה, ואז ינצל מקרי, שלא יבוא לידי חד ושלום פגם הברית. זה ירק. אחרי זה בכיתי, למה בכיתי? אישה יפה כמוהו, מכל לנצל את היופי שלך לדברים טובים, את באה להחטיא אנשים, בסוף תהיה עפר ואפר, לא חבל על היופי שלך, את לא מנוצלת. ולמה צחקת? אמר לה, זה לא מגלים. ראה ברוח הקודש, שהיא עתידה להיות אשתו. היה מבסוט. כן, ווי. תגיד לי, איציק, אם עכשיו גויה באה לאיזה רב ואומר לה את הדברים האלה, כמה אחוזים יש שהיא חוזרת בתשובה? יש אחוז? יש. באותה שעה, תראו, זה רבי עקיבא מדבר, זה לא אני מדבר, אם אני אדבר איתה 3 שעות, היא לא תחזור בתשובה. רבי עקיבא אמר לה 2 מילים, את מסריחה, את טיפה סרוחה, ואתה תדע להדינות בקבר, ולא יישאר כלום. נתן לה זבנק של החיים שלה, אמר לו, תגיד לי, אם אני מתגיירת, יקבלו אותי? אמר לה, בטח יקבלו אותך. היא התגיירה, והתחתנה עם רבי עקיבא, והייתה מיליארדרית. כל הנכסים שלה למי הביאה? לרבי עקיבא. עוד קופון, ועוד אישה. על הדרך. מספרת הגמרא, יום אחד רבי עקיבא צריך כסף להאכיל 24,000 תלמידים כל יום, אתם יודעים מה זה? יעקב, שתהיה בריא. נכד של הרב מזוז, הרב יעקב הצדיק. ישיבת כיסא רחמים. להאכיל אותה כל יום, כמה בחורים יש שם? 300, 400? כמה? 400. אתה יודע, זה להאכיל 400 כל יום?
או טוניסאים, יעשה להם קוסקו, מפרום, זה לא פשוט להאכיל אותם, זה צריך הרבה כסף, זה 400. אתה יודע מה זה להאכיל 24,000 תלמידים כל יום? זה הרבה כסף, לך תביא להם אוכל. כל אחד בגט. בגט כמה עולה? 2 שקל? 24 כמה זה? רק הבגטים כמה זה? הגעת ל-50,000 שקל רק הבגטים. איפה הסלטים? איפה נקניק? איפה ביצים? מלא כסף כל יום. חודש אחד הוא נתקע, הלך לאיזה גויה אחת, מטרונית, הייתה אישה חשובה, אני צריך כסף. כמה? 10 מיליון, אני אחזיר לך את זה סוף החודש. אין בעיה, יש לך ערבים? כן, מי הערבים? עמדו על שפת הים, הקדוש ברוך הוא והים ערבים. מישהו פה היה נותן הלוואה לאיזה מישהו, 1,000 שקל, 1,000 שקל, בורא עולם ערב עליך. שבורא עולם ייתן לך נשמה, מי ייתן לך? אמרה לו, אין בעיה, אם בורא עולם ערב והים ערב, כך. נתנה לו. הגיע סוף החודש, רבי עקיבא לא הרגיש טוב, היה לו את הכסף. לא הרגיש טוב, הוא לא בא לשלם את החוב. מה עשתה הגויה הזאת? הלכה לחוף הים. עמדה על שפת הים, ריבונו של עולם, הגיע הזמן הפירעון, רבי עקיבא לא מגיע, אתה ערב, אתה תשלם. באותה שעה, מספרת הגמרא, הבת של המלך, שהייתה מהצד השני של הים, גרה, בארמון של אבא שלה, קיבלה ג'ננה בראש, הסתובב לה משהו, נכנסה לאוצרות של אבא שלה, לקחה ארגז מלא זהב יהלומים, זרקה את זה לים. באו הגלים, לקחו את זה לצד השני של הים, ואותה גויה ראתה את הארגז. פתחה את זה, לקחה מה שמגיע לה, נשאר שם עוד ארגז מלא, תכשיטים, זהב, יהלומים. כשבא רבי עקיבא לשלם את החוב, אמרה לו, הערבים שילמו, הנה כל זה שלך, וגם מה שהבאתי לך שלך, ומזה עוד התעשר רבי עקיבא. כמה כסף, ועוד לא נגמר. מספרת הגמרא, היה אחד קראו לו קטיעה בר שלום. הוא היה עוזר של המלך. יום אחד המלך הגוי, כינס את כל הפמליה שלו, אמר להם תראו, מה עושה בן אדם שיש לו פצע, והוא סובל ממנו, פצע בגוף, עבר אחד מציק לו בגוף, יש לו נמק שם, מה יעשה ויפסיק לסבול? כולם אמרו לו תחתוך אותו. מה היה המשל, מה הנמשל? הוא היה שונא את היהודים, זה כמו פצע בשבילו, כמו נמק. מה לעשות כדי שהנמק הזה יפסיק להציק? אמרו לו תחתוך אותו. במילים אחרות, תחסל את היהודים. קם קטיעה בר שלום, אמר לו מחילה אדוני המלך. כמו שאי אפשר לעולם בלי 4 רוחות השמיים, ככה אי אפשר לעולם בלי ישראל. אין מדינה בלי יהודי. נכון? חב"ד בכל פינה מוצאים יהודי. נכון? כל מקום תראה בעולם, חב"ד, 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 זה אומר שמה יש שם? יהודים. אם אין יהודים אין חב"ד. זה הולך ביחד. אם אין את היהודי במקום הזה, אין כלום, המקום הזה נמחק. אתה לא יכול לאבד אותם. אמר לו, אתה צודק, החוק של המדינה קובע, מי שמנצח את המלך, חייב מיתה. וכיוון שניצחת אותי, אתה חייב מיתה. מה היו עושים? לוקחים אותו בעניין גבוה, וזורקים אותו לתוך אפר. אפר, רותח, נכנס בפנים, שוקע עד הראש, וכך היה מת. לקחו אותו כדי לזרוק אותו מהבניין, בדרך ראתה אותו אישה אחת, אמרה חבל הספינה שהולכת בלי קברניט. אתה הולך עכשיו למעלה לקבל שכר, אבל אין לך ברית מילה. איך תיכנס לגן עדן בלי ברית מילה? אתה לא יהודי, צריך להיות יהודי כדי לקבל עולם הבא. מה עשה קטיעה בר שלום? הוריד את הראש עם השיניים שלו, חתך את העורלה. עשה לעצמו ברית מילה על המקום. ואז יצא בת קול ואמרה, אשריך קטיעה בר שלום שאתה מזומן לחיי העולם הבא. בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. תראה מה זה. לפני שזרקו אותו מה הוא צעק? כל הנכסים שלי, כל הבתי מלון, כל העסקים, למי? לרבי עקיבא. עוד קופון. והגמרא מביאה עוד 2 דברים, לא יאריך לכם פה, שהתעשר מהם רבי עקיבא. 6 דברים התעשר רבי עקיבא. ממה הוא התחיל? קש. מה קרה בסוף? נהיה בן אדם הכי עשיר בעולם. כי כך היא דרכה של תורה. בהתחלה קשה, לא מסתדר, קשיים, בסוף אתה מוצא כמה הקדוש ברוך הוא מפצה אותך על הכל. הבנתם? קשה בחיים. צריך לדעת אבל להתמודד. לא כל מה שקשה לי זה אומר שזה לא טוב לי.
אם קשה, אתה בדרך הנכונה. השבוע היה, שבוע שעבר, פטירתו של רבי שלמה מזוויל, אחד מגדולי האדמו"רים הקדושים, קבעו בירושלים, הולכים שני, חמישי ושני, מתפעלים בקבר שלו, מקום קודש קודשים. הוא היה אומר, יש אנשים מתפעלים לבורא עולם, זה מתפעל לשידוך, זה לילדים, זה לדירה, יש אחד על המקום מקבל. והיה טרם יקראו, ואני אענה. עוד הם מדברים, ואני אשמע. מה הוא חושב אותו אחד? צדיק אני? לא ידעתי של כזה צדיק. מה עכשיו ביקשתי? קיבלתי. וכולם אומרים לו, פלל עלינו גם, תברך אותנו גם כן, אתה יש לך זכות. ויש אחד בוכה וצועק, מתחנן לשם, כלום. מה הוא חושב? בורא עולם לא אוהב אותי. הנה, לא הולך כלום. כמה בכיתי, כמה התפללתי. אומר האדמו"ר מזוויל, זה בדיוק הפוך. מי שהתפלל והשם שומע אותו מיד, אומר לו בעולם, לא רוצה לשמוע אותך, כך ולך. אל תשגע אותי, סע מפה, לא רוצה לשמוע אותך. וזה שמתפלל ולא נענה, למה לא נענה? השם נהנה לשמוע אותו. כמו שרה אימנו, מתפללת, בוכה, בוכה, בוכה. הגר לא בוכה, לא מתפללת. התחתנה עם אברהם, באותו לילה מתעברת. זאת אימנו הקדושה שרה. 80 שנה בוכה לא עושה כלום. והשם פקד את שרה בגיל 90, המדרש אומר באותו יום שנפקדה שרה, מה קרה באותו יום? כל העקרות שהיו נפקדו, כולם ילדו בזכות שרה. למה? כי כל השנים שהיא בכתה, הצטבר תפילות, באותו יום שהשם שמע את התפילה שלה, הוא שמע את התפילות של כולם, נתן לכולם לקבל ילדים. אז אם היא לא הייתה בוכה את כל השנים האלה, אז רק היא הייתה מקבלת וזהו. כולם לא היו מקבלים. השם אמר תמשיכי להתפלל, התפילות שלך יעזרו לכל ישראל להיוושע. לכן אתה רואה שאתה בוכה והשם לא נותן לך, זה לא מה שהשם לא אוהב אותך. הוא רוצה שתתפלל עוד ותבקש עוד, כמו שהגמרא במסכת יומא, דף ע"ה, למה שאלו תלמידה של רבי שמעון בר יוחאי, למה לא ירד מן לעם ישראל פעם בשנה? למה כל יום שירד מן? פעם בשנה תוריד להם כמות, ישימו במחסנים ויהיה להם מה לאכול. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, משל למלך שהבן שלו רצה לאכול, איליק, מה אמר לו? תבוא כל יום, תיקח את היומית שלך. אמר לו, אבא, תביא צ'ק לחודש, אני אסתדר. אמר לו, נראה לך אני יכול לא לראות אותך חודש? אני כל יום רוצה לראות אותך. כל יום תבוא, תיקח את ה-200-300 שאתה צריך, תבוא תגיד שלום לאבא, תביא נשיקה, סע לשלום, שם איתך. ככה אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן להם פרנסה בשפע, מה יקרה? לא יבואו. יש כאלה נו עשירים, נעלמו מהשיעור, לא רואים אותם יותר. איליק, נו עשירים נעלמו. היו בהתחלה עם אוטו פשוט נוסעים וזה, פשוטים, כל יום היו באים. פתאום קנו איזה אוטו אחד וחללית, ויש לו עוד מטוס פרטי בבית. נעלם, למה? אין לו זמן, הראש שלו עכשיו בעסקים, בביזנס, בעניינים. הוא אומר, בוא, אתה רואה? למה לא נתתי לך בהתחלה כל כך הרבה? שתבוא כל הזמן, אני חייב לראות אותך, אם אני לא רואה אותך זה לא מסתדר לי. אני יוצא רבותיי, כל לכם גמרא, בירושלמי כתוב, מפחיד, פחד פחדים. אני קורא מה שכתוב. רבו של רבי מאיר בעל הנס, איך קראו לו? אלישע בן אבויה. אומרת הגמרא, אלישע בן אבויה הפך להיות כופר, אתאיסט. כל מה שלמד, הכל הלך. תשמעו מה כתוב. והיה הורג גדולי תורה. אמרו עליו, כל תלמיד דעה וחם אלה מצליח בתורה, היה רואה כל תלמיד שמצליח בתורה, תלמיד חכם, היה לוקח סכין, הורג אותו. שמעת? הוא נהיה רב, נהיית הרב, קורע אותו. איך אתה לומד תורה, מה זה התורה הזאת? והיה נכנס לבית המדרש, וכשראה הנערים יושבים לפני רבם, תלמידים יושבים לפני הרב ללמוד תורה, היה אומר, מה תועלת אצל להם מלימודם? מה אתה בא לומד תורה? מה יצא לך מהתורה הזאת? היה מסתכל על מישהו שאומר לו, אתה אם תהיה נגר, כל המטבחים יעשו אצלך. כל הארונות יעשו אצלך. אתה תהיה מיליארדר. אתה אם תהיה במקצוע אחר, אתה תהיה נגיד חשמלאי, אתה תהיה מספר אחד בעולם בחשמל. אני רואה את זה עליך. וידעו שהוא אדם גדול. הרב של רבי מבעל הנס, מה היו עושים התלמידים? שומעים לו. עושים את הישיבה,
זה הולך נהיה נגע, זה נהיה גנה, זה נהיה חקלאי, כל אחד נהיה משהו אחר, בגלל אותו אלישע בן אבויה. מספרת הגמרא, הגויים גזרו על היהודים גזרה, לא לשמור שבת. כל יהודי חייב לקחת איתו שהוא יוצא מהבית, מסע על הגב ולסחוב. למה? כדי שיעשה חילול שבת. הנה הוא סוחב על הגב שלו, מסע, עובד, מטלטל ברשות הרבים, יעבור איסור בשבת. היהודים היו עושים, סוחבים מסע, אבל היו לוקחים אותו ביחד, שני אנשים ביחד. שניים שעושים מלאכה בשבת ביחד, מה הדין? פטורים. כי כל אחד לבד הוא לא יכול לעשות, כי הוא עוזר לי זה, לא עשיתי את זה. כשאתה עושה לבד מלאכה, אתה חייב. אבל אם עוד מישהו עוזר לך, אתה פטור. אז הם ככה רצו כאילו להוריד מהם את הגזרה של חילול שבת. מה עשה אלישע בן אבויה? הוא ידע את ההלכה. הלך לשלטון, אמר להם, אלה עושים לכם קומבינות. לוקחים שתיים ביחד את המסע, זה לא עבירה. תגידו להם, כל אחד צריך לקחת לבד את המסע, כדי שיהיה עבירה של חילול שבת. יש יותר כופר מזה? אתם מכירים דבר כזה? דוקר חרדים, מוציא אותם מהישיבות, כופה עליהם לחלל שבת, לא יודע, גם בקפלן אין כאלה דברים. לא ראיתי דקו איזה חרדים או משהו כזה, לא, עוד לא, לא, דקו? עוד לא דקו, עוד לא, עוד לא. טוב, שואלת הגמרא, רבי אלישע בן אבויה היה אדם גדול, רבו שרבי ממעל הנס. אם הוא כזה אדם גדול, איך יצא לתרבות רעה? הגיע למצב כזה להיות כופר בשם. אומרת הגמרא, מה הוא ראה? הוא ראה שני אנשים. אדם אחד עולה להביא ציפור מהעץ. יש בתורה הלכה. אפשר לעשות את זה, עכשיו זה העונה. אדם הולך בדרך, רואה קן של ציפורים. יונה או דרור, זה לא משנה, או תורים. תורים זה החומים. יונות זה הגדולות יותר. בלילה האמא דוגרת, ביום האבא דוגר. בדרור, גם ביום גם בלילה זה האמא דוגרת. אבל היונות, בלילה זה האמא. בלילה הולכים, תופסים את האמא אם אפשר, אם אי אפשר, והיא תברח, לוקחים מקל, נותנים לה מכה, מכוונים, שלח תשלח את האם, מכה, מעיפים אותה, ואז לוקחים את הביצים, מרימים. אתה מגביע את זה, אני מכוון לזכות בביצים, אחרי זה אתה יכול להחזיר את זה, להפקיר. אין קינים. אל תפחד. כן, אין קינים, זה לא, הם לא נדבקים, זה, אתה רואה, תשטוף ידיים. יש אקונומיקה, ויש, הכל בסדר. מי שמתבייש, ניגע יכול לשים כפפות. לשים כפפות, צריך להעיף את היונה, אסור. לא משנה, שהיא תעמוד בפינה, היא בדרך כלל היא בורחת. בלילה היא גם לא רואה. אז היא עפה והיא לא יודעת איפה היא הולכת. בלילה היונים לא רואים טוב. לוקחים את הביצים, מחזירים למקום אם אתה רוצה, ואחרי זה אמא תחזור, האמא חוזרת. אתה יכול להביא עוד מישהו שיעשה עוד הפעם שילוח הקן. וזה יכול להיות גם בבית שלך, איליק. אתה רואה בעדן החלון או על המסגן, יונה מקננת, עושה כן, תגיד אני מכוון להפקיר את המסגן הזה, את הרשות הזאת, זה הפקר, ואז היונה דוגרת שם, אתה יכול לקיים מצוות שילוח הקן, גם ביונה שדגרה לך בתוך הבית, בחצר, באיזה מקום פרטי, הפקרת את הקן לפני שהטילה ביצים. זה אפשרי, כן? עכשיו, אסור לקחת את האמא מעל גבי הביצים בשביל לאכול אותה. ראית היונה גדולה, אתה רוצה לקחת אותה, עכשיו לעשות בזה איזה אוכל. אתה לא יכול לקחת את האמא כשהיא דוגרת על הביצים. קודם כל תשלח אותה. קח את הביצים, תרדוף אחרי זה, אחרי האמא תתפוס אותה. אתה לא יכול לקחת את האמא כשהיא על הביצים. זה צער בעלי חיים. הוא ראה אחד, מה עושה? עולה על העץ, לוקח את האמא, יורד מהעץ, ולא קורה לו כלום. טוב? למחרת, הוא רואה אחד, עולה לעץ, כן אחר, משלח את האמא, לוקח את הביצים, בא לרדת, מה קרה לו? נפל ומת. אמר, איך יכול להיות? כתוב בתורה, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך, וערכת ימים. איפה ייטב לך ואיפה ערכת ימים? מה שאתה אומר שאבא שלח אותו, זה כתוב בגמרא מסכת קידושין. דף ל"ט, בירושלמי כתוב סיפור אחר. בסדר? מה עשה אותו רשע, אלישע בן אבויה?
אמר סימן שהכל שטויות, הנה בתורה כתוב ככה, והבן אדם הזה מת, אין תורה והכל שקר, הלך מה נהיה? נהיה כופר. רק מה הוא לא ידע? למען ייטב לך בעולם שכולו טוב, וארכת ימים בעולם שכולו ארוך, זה לא פה בכלל מדובר. פה אתה יכול לראות הכל שקר. אבל מה האמת? האמת זה אחר כך, זה לא עכשיו. הבנתם מה קורה לבן אדם מלא תורה? רב של רבי מאיר בעל הנס, תנא, שאמר משנה מסכת אבות, הלומד ילד למה הוא דומה, זה משנה אמר אותה אלישע בן אבויה. תנא, יכול להחיות מתים? יש לו שאלות באמונה בקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות צדיק ורע לו? איך יכול להיות רשע וטוב לו? אם יש רשע וטוב לו וצדיק ורע לו, אז רוב הכל שטויות, הלך נהיה כופר. שם לכם. כמה אתה צריך לדעת לי זה היצר הרע? הוא לא בא בעבירות חמורות, הוא תופס אותך בקטנות, באמונה שלך. מפיל אותך באמונה בשם, נפלת לידיים שלו, נגמר הסיפור. וזה כל העבודה שלנו. התורה והאמונה זה הולכים ביחד. מי שלומד תורה בלי אמונה, זה לא יחזק אותו. הנה גם הוא למד תורה. אמונה עם תורה, זה ביחד בונה את האדם להתקדם בחיים. רבי עקיבא היה לו אמונה קודם כל, ואז הלך ללמוד תורה, יצא רבי עקיבא. מאיפה יודעים שהיה לו אמונה? מרבי עקיבא. כי רבי עקיבא, כל דבר שראה, אמר, הכל טוב לי, קש זה טוב, לא שילמו לו משכורת 3 שנים שהוא עבד, זה טוב, הכל טוב, אין לי שאלות על אף אחד. תשמעו, חידוש, אמר את זה רב חיים שמואלביץ. תשמעו, טוב אני מסיים, בלי נדע. פעם הגיע יהודי אחד לרבי אהרון מבלז. כבוד הרב, אני רוצה לזכות לראות את אליהו הנביא. בעקיץ אבל, לא בחלום. אשרי מי שראה אותו בחלום. אשרי מי שראה בחלום. רוצה לראות אותו בעקיץ. אין ינק. אמר לו, אתה צריך בשביל זה ללמוד 1000 לילות שלמים תורה. 1000 לילות. כל לילה לקום בחצות, לשבת לעסוק בתורה עד הבוקר, 1000 לילות כאלה. אתם יודעים כמה זה 1000 לילות? 3 שנים. עוד מעט שבוע, נראה פה. איך כולם נראים? שעה 3, עין אחת נסגרת, 3:15, השנייה נסגרת, וחצי, הראש נופל. בקריאת שמע של שחרית, באחד, יצא נשמתו, באחד, נגמר הסיפור. דבר איתו, איפה דבר איתו? כולה למד 4-3 שעות, כמה למד שם? וגם חצי מהזמן היה בחוץ עם סיגריה, אכל להוג הלך, שתה קפה, לך תלמד 1000 לילות. אמר לו הרב, בטוח רואים את אליהו? בטוח רואים את אליהו. החליט, כל לילה הוא בא לבית הכנסת, סוגר, יושב, עוסק בתורה עד הבוקר, כל לילה, חורף, קיץ, חתונות של ילדים, זה לא משנה כלום. בלילה הוא בא ללמוד. הגיע 1000 הלילה. הלילה 1000. לילה 1000. הלך, טבל במקווה, לבש בגדי שבת, צם עניבה, אתה נפגש עם אליהו הנביא היום? בא לבית הכנסת, סיימו תפילת ערבית, הוא מחכה שכולם ילכו, לסגור את בית הכנסת, ולחכות, הביא נרות, יין. הגיע לשם איזה אחד עני, אורח, יושב שם. אומר לו היהודי, התלמיד חכם, אומר לו, האורח, כבודו, לא מכיר אתכם, איפה אתה? אני אורח, אני אין לאיפה ללכת, אני היום נשאר פה. אומר לו, תראה, יש פה ממול בית הערכה, יש שם אוכל, מיטות, מקלחת, לך לשם, תגיד, אני שלחתי אותך, יתנו לך הכל מה שאתה צריך. אמר לו, לא, אני מסתדר, אני פה טוב לי, הנה יש פה ספסל נוח, ספסלים טובים, אני מסתדר פה. אמר לו, כן, אבל סוגרים פה. סגור עליי, אני פה, אני לא מפריע, אני פה. אתה לא יכול להישאר פה נשם, אני סוגר פה, צריך לסגור, שלא יהיה פה אנשים. אמר, אני לא מפריע לך, אני פה. אמר לו, תעשה טוב, תפוס את הרגליים, צא החוצה, אתה לא מבין עברית, אני צריך פה שקט היום. אני לא מדבר מילה, אני בפינה לא מדבר מילה. לא קשור, מדבר, לא מדבר, תפוס את הרגליים, תצא החוצה. אתה לא מבין יפה, בוא רגע, בוא, תצא אותה החוצה. זהו, סגר, חכה, שבוע אליהו הנביא. לא בא. מה זה עצבני? בא לרב, רבנו, 1000 לילות, אתה יודע מה הלך לי 1000 לילות? תראה את העיניים שלי פה, נהיה לי שחור. 1000 לילות ישנתי. איפה אליהו הנביא?
אמר, לא בא? לא? מה, אף אחד לא בא? היה אחד, לא יודע, נודניק כזה, שם איזה עני כזה, לא יודע, שיגע אותי. אמר לו, זה היה הוא. הוא היה, מה עשית לו? אהבתי אותו. ואהבת אותו, בעיה שלך? חכה עוד 1,000 לילות עכשיו. אליהו, מה אתה חושב שבוא עם כנפיים, לבן, באתי עד אליך, עטוף בלבן. ואליהו איך מגיע בדרך כלל? עני, מרוד, מסכן, ערבי לפעמים הוא בא גם כן. אתה לא יודע איך הוא בא. אהבת אותו, אהבת את אליהו הנביא. זאת אומרת, 1,000 לילות כדי להגיע לראות את אליהו הנביא, צריך לעסוק בתורה, נכון? מקודם סיפרתי לכם, על מי? רבי עקיבא. התחתן, אחרי כמה ימים בא אליו מי? אליהו הנביא, בא לקחת קש, נכון? למה אליהו הנביא לא בא אליו אחרי 1,000 לילות של תורה? הוא לא למד כלום, רבי עקיבא, היה עם הארץ, לא למד תורה. איך הוא זכה לראות את אליהו הנביא בלי ללמוד תורה? 1,000 לילות. מה התשובה? אתם יודעים? הוא היה צריך ללמוד 1,000 לילות כדי להיות בן אדם. ואז הוא הזכה לראות את אליהו הנביא. רבי עקיבא היה בן אדם בלי ללמוד תורה. הוא התחיל עם אמונה בשם, עם התבטלות לשם, עם ענווה. הוא לא החזיק מעצמו כלום. זה שהוא היה שונא תלמידי חכמים, אמרתי לכם. הוא חשב שמחזיקים מעצמם. אני יודע, אני מבין, אתה עם הארץ. אצלי כולם שווים, מי זה תלמיד חכם, מי זה עם הארץ, כולם בני אדם. הוא היה ענב, צנוע, פשוט, בעל אמונה, ישר אליהו הנביא התגלה אליו. הוא לא צריך לעבור 1,000 ימים כדי להגיע לגילוי אליהו הנביא. אתם מבינים? מי שיש לו את היסודות האלה, הוא אדם מאושר בחיים, הוא אדם רגוע, אדם שלם, אדם עם ביטחון עצמי בעצמו, הוא לא כל הזמן ברדיפה אחרי עצמו. יש לי הכל, ברוך השם, יש לי את השם, יש לי את הכל. אם אתה רואה אדם מצוברח, אדם עצוב, תדע לך, בן אדם הזה אין לו את הקדוש ברוך הוא. עוז וחדווה במקומו. השם נמצא איפה שיש שמחה. אם אתה רואה אדם עצוב, אין לו את הקדוש ברוך הוא. יכול להיות בן אדם עשיר, מיליארדר, מלא כסף. אם אין לו שמחה, הכל בא מהסתרה אחרה. זה כסף מקולל. אתה תיקח ממנו כסף, יהיה לך כללה בכסף הזה גם כן. זה כסף בלי שמחה, בלי אמונה. אתה לוקח שקל מבן אדם מבעל אמונה, שמח, השקל הזה שווה מיליונים. יש באיזה ברכה, הקדוש ברוך הוא נמצא בכסף הזה. זה רבותיי צריך לדעת כוח, יש לך ניסיון, אתה עומד בו, לא קרה שום דבר. היה יהודי אחד, שמעו סיפור, לא מזמן. יהודי אחד חיתן את הבן שלו בשעה טובה, והוא הזכיר בית הערכה, להביא את כל המשפחה, שבת חתן, התקשר, דודים, קרובים, חברים, מי מוכן לבוא לבית הערכה, הוא סוגר לו חדר. כל מי שהסכים, סגרו לו חדר. הוא התקשר לדוד שלו, דוד, יש שבת חתן, אתה מגיע? הוא אומר לו, לא, אני לא בגיל הזה, קשה לי, אני רגיל למיטה שלי, לכרית שלי, זקנים, קשה להוציא אותם מהבית. הם מחוברים חזק, כן? הוא אומר לו, תשמע, כולם באים, יהיה בסדר. אני לא. ביום שישי בבוקר, מתקשר אליו הדוד. אתה שומע? חשבתי על זה, החלטתי שאני מגיע. כולם באים וזה, מה, אני לא יבוא? דוד, אתה לא יכול לבוא לשם כבר, סגרנו כל החדרים, אין מקום. לא, מה אני אוכל סך הכל סלט? אני אביא את הסלט איתי גם כן, אני לא אוכל עכשיו. לך תסביר לו שזה לא קשור לאוכל. אין מקום. מה עושים? תגיד לדוד לא, אתה יודע מה זה דוד? אמר לאשתו, את מוכנה לוותר על החדר שלנו? נשען בלובי, נשים מזרונים, מסתדר, נשען בחדר אוכל. אמר לו, אם זה בשביל הדוד הזה, תיתן לו, זה דוד מסוכן, זה יש לו פה. הכל בסדר, תן לו, הכל בסדר. אחרי זה אגיד לו, הזמנו אותו, זה. תכבד אותו, אנחנו נסתדר בחדר אוכל. אמר לו, דוד, אתה יכול לבוא. אין בעיה, אני בא עם הסלט, אתה תדאג, אני לא אוכל כלום, אני רק סלט אוכל. כן. הגיע 20 דקות לפני כניסת שבת. כולם בלחץ, בחדרים, מסדרים כבר את העניינים, הולכים לבית הכנסת. הוא בא עם שקית ביד, אומר לו, תגיד לי איפה לשים את הסלט. הביא סלט. אומר לו, מה הבאת סלט? זה סלט, אני רק אוכל סלט. שים במטבח, יש שם קריה, שים במטבח. בינתיים כולם הולכים לבית הכנסת, זה הלך למטבח, וכדרכם של מבוגרים אוהבים להתעניין, מה יש מחר לאכול, מה אוכלים בערב, ראה את הסיר של החמין הגדול הזה,
צ'ונט גדול, חיפש את הסכינה שלו שם, זה מרוקאי מיוחד זה. ירים את המכסה, רואה קר, סיר קר. הלך להביא החתן, אומר לו, תגיד לי, למה הסיר של החמין קר? אומר לו, מה קר? קר. הוא רץ לשם, רואה קפץ המתק של הכפתור של הפלט, הקפץ. ישר הרים את זה, אמר לו, שתהיה בריא דוד, בזכות הסלט שלך, שתהיה בריא. אם לא היית בא, מה היה קורה? בבוקר הכל מחמיץ, איזה בושות. לך תגיד ל100 איש, אין חמין. הלך עליך. ויתרנו על הנוחות שלנו בשבילך. ומה קרה בסוף? אמר הקדוש ברוך הוא, ויתרת? קיבלת את זה באמונה? הנה, יש לך שבת חתן מוצלחת. הבנתם? קשה לך פה? תרוויח במקום אחר. אתה לא מוכן להתפשר? תסבול. סיפר הרב גוליאל קריף, סיפור שהיה לפני 3 שנים, חל ל"ג בעומר במוצאי שבת. להגיע לציון במוצאי שבת בל"ג בעומר, אין סיכוי. עד שתצא מפה, עד שתגיע לשם, אם תגיע לשם. אז היו זוג, יש להם קרוב משפחה, שם יש, ליד זה מושב, איך קוראים לזה? בר יוחאי או זוהר משהו. כן, יש איזה מושב ליד מירון, סמוך. בר יוחאי, כך קוראים לזה? מושב בר יוחאי. כן, התקשרו שם על הקרוב משפחה שלהם, אמרו לו, תראה, אנחנו רוצים לבוא, זוג, אנחנו לא הרבה, לבוא לישון שם שבת ובשביל להתפעל בציון. יש לו 2 חדרים, 4 ילדים, איפה ישים אותם? אמר להם, תראו, אין ילדים וזה, מה, יהיה לכם קשה, במילים אחרות, כאילו, תוותרו. לא, אנחנו נסתדר, נשאר בחוץ, בדשא, אנחנו לא באים בשביל לישון, באים בשביל להתפלל. מה יעשה? אמר לי, אשתו, מה עושים? כל הילדים אמרו לאבא, אנחנו נשאר בחוץ, הכנסת אורחים, תביא אותם. יאללה, בסדר. באו, כל הילדים ישבו, שבת, קידוש, הכל טוב ויפה, שימו את הסעודה, 10:30, אמרו אנחנו הולכים להתפלל בציון, נגמור את התהילים ונחזור. זה הזוג הזה. הלכו לציון, חזרו בשעה 2:30 בלילה. נכנסים, מריחים ריח של שרוף. השמחה הייתה ליד הנרות, לא יודע מה קרה שם, כנראה הילדים שיחקו לפני השינה, נדלק השמחה. בדיוק כשנכנסו מריחים את הריח של השרוף. ישר לקחו מים, שפכו, חיבו את השרפה, קמו המשפחה, מה קרה? נשרף השמחה. אם לא היינו באים, שהם ישמעו מה היה קורה. אמרו להם, תראו מה זה, אם לא היינו מזמינים אתכם, מה היה קורה? היינו ישנים טוב. אבל ישנים לי לקום. הזמנו אתכם, לא ישנו טוב, אבל ברוך השם גם לא קרה לנו כלום. אתה מצטער פה, לא יצטער במקום אחר. הבנתם? קשה לך בעבודת השם בדבר מסוים, בהכנסת אורחים, בתפילת שחרית, בלימוד תורה, קשה לך פה, קשה, לא יהיה לך קשה בדברים אחרים. בעולם מוריד לך עול של פרנסה, עול של בריאות, עול של בעיות עם הילדים, עול של שכנים, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. עול מלכות זה כל מיני כנסות, כל מיני עיקולים, ועול דרך ארץ זה כל מיני בעיות בפרנסה ובריאות. שנותן לך את הכל בעין טובה. כל אחד ישתדל, חג השבועות מתקרב. עיקר חג השבועות זה לימוד התורה. כמה שיותר לימוד תורה, להוסיף עוד תורה ועוד עבודת השם. ליל חג השבועות, להיות ערים בלילה, כתוב בזוהר הקדוש, מי שער בליל שבועות, אייל הצדיק, מקבל מהקדוש ברוך הוא, כמה ברכות? 70 ברכות. מי שהולך לרב חיים קניבסקי, מה הם מקבל? ברכה והצלחה. ברכה והצלחה. 2 ברכות. מבורא עולם כמה ברכות? 70 ברכות מהקדוש ברוך הוא, מי שער כל הלילה, אבל ער כל הלילה ולומד תורה, לא מחפש מעמול. לומד תורה, יושב, לומד תורה, בלי דיבורים, בלי צחוקים, בלי שטויות, יושב, לומד. זה יצא 3-4 שעות, כמה שזה, 5 שעות. יושב פעם בשנה, אתה מקבל מהקדוש ברוך הוא תעודה, פטור מבית חולים, פטור מתאונות, פטור מבעיות בבית, פטור מנשירה של ילדים, מקבל מהקדוש ברוך הוא תעודה, 70 ברכות, לא שווה להשקיע? אשתך אומרת לך, כן, קשה לי וזה. פטור מלהיות אלמנה, לא ימות אותה שנה, הרי הקדוש אומר, לא ימות אותה שנה טרם זמנו. אם הגיע הזמן, הגיע, אז אפשר כל החיים. אבל לא ימות טרם זמנו, מובטח לו, אם יושב ועוסק בתורה הקדושה כל הלילה.
ולמחרת קורא את התהילים גם כן, זה הילולה של דוד המלך, אשרה ואשרי חלקו, שמזכה אותנו, נזכה בעזרת השם לגאולה קרובה, ללמוד וללמד, לשמור לעשות, תזכו בעזרת השם להיות חתנים טובים של התורה, שתאהב אתכם, היא הקלה, שלא תגיד איזה חתן מעפה נפלתי, זה חתן ולא עושה כלום, זה לא בא לבקר אותי, יש כאלה חתנים, יותר טוב שלו חתנים כאלה, פעם בשנה מגיע, בשמחת תורה רוקד עם הקלה, כן? ואחרי זה נשים אותה בארון, את הספר תורה לשנה הבאה בירושלים הבנויה. איפה אתה כל השנה לא רואים אותך? תבוא, התורה זה הקלה המיוחדת, אתה החתן, תהיה כמו חתן, כמו שצריך. חתן ראשי תיבות, חמור, תרנגול, נר. כן, כמו חמור, הוא צועק כמו תרנגול, עומד כמו נר ולא עושה כלום. תהיה חתן כמו בן אדם, חתן תורה תהיה, לא סתם חתן. נזכה בעזרת השם לגאולה וכן יהי רצון אמן. רבי חנן גשש אומר, רצה הקדוש ברוך הוא ישראל לפיכך, הרבה להם תורה עמדות שנאמר, אדוני חפץ בצדקו, יגדיל תורה ויאדיר.